רבותיי, אנשים הולכים בעולם הזה כסומים. כל אחד בטוח, וזה הכי מצחיק בעולם, רבותיי, וזה כל כך אמיתי. כל אחד בטוח שהשני נהנה. ומי נהנה? ההוא. וההוא אומר לך, ההוא. לך לקבל זריקת פרוו אצל וטרינר אח שלי, כי אף אחד לא קיבל. וזה מה שאמרתי לך, מה שכותב הרמב״ם. הרמב״ם כותב, העולם הזה למה דומה? לכיכר העיר הגולה. יושבים בעשרה עברים עניים ועושים צדוקה, צדוקה. עבר אחד, אמר, אני חייב להסתלבט עליהם. בוא נראה מה יקרה פה. הוא עושה ככה, קח 100 דולר. עכשיו, כל אחד מהעניים בטוח שחבר שלו קיבל 100 דולר, אבל אף אחד לא קיבל. אז כל אחד עושה לשני. אמא שלך, אתה קיבלת 100 דולר, תביא 50. לא קיבלתי. אתה קיבלת 100 דולר, תביא 50. חבר'ה, מי קיבל שואל הרמב״ם? אתה יודע מי קיבל? אף אחד. ומה כל אחד בטוח ב-100%? שאוכן תריש לא רוצה לתת, קמצן. רבותיי, בעולם הזה אף אחד לא קיבל כלום. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. חצי אפילו לא הגיע. הבנת את זה? רבותיי, אבל מי שעוסק בתורה, הראייה שלו ראייה זכה, ברא, מרן הרב עובדיה, איזה ראייה, איזה הבנות, איזה ידיעות, איזה גישה, איזה ויתור, איזה אחר, לחוש את האחר עד מצבים כאלה של מישהו שכל כך הציק לו.